ההנאה שאני מכיר זה ללכת למקומות האמיתיים. עכשיו לנסות משהו עם פעילות ההנהלה, תמיד עולים הרעיונות לנסוע לחו"ל. בהתחלה היה קצת התנגדויות. שכנענו את האנשים ואמרנו יאללה בואו נשים כל ההנהלה במצפה רמון. אחד הדברים המפתיעים באייבקס זה שאתה מגיע לכל אזור תעשייה. ומהרגע שאתה נכנס למלונית אתה מבין שאתה נמצא במקום אחר. אני בפירוש ממליץ למי שמתלבט לשלוח את הצוות שלו לסוף שבוע באירופה לשקול את אייבקס במצפה רמון. חיבור ואיזושהי תחושת אינטימיות ופתיחות ואווירה טובה. מהר מאוד מרגיש אותה בבית. המקום הפך את ההנהלה לחבורה יותר משפחתית. היה תענוג אחד גדול.